פודקאסט חשיבה חיובית יהודית. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט חשיבה חיובית יהודית, המקום בו להעצים את הנפש ברוח היהדות. אז אנחנו בפרק 5 היום, ושלום השותפתי היקרה, המאמנת המנטלית שושנה עמר, מה שלומך? ברוך השם, שיהיה לנו ראש חודש טוב, חודש שבט, שיהיו בשורות טובות על כל עם ישראל בעזרת השם, חודש חג האילנות החודש, וגם ט"ו בשבט, כי האדם עץ השדה. זה הזמן של להוריד את השפע ואת האור הפנימי לעולם, שנזכה. מהממת שאת. אז היום נדבר על מציאת העוצמות הפנימיות, ואנחנו רוצות להקדיש את הפרק להשבת החטופים והחלמת הפצועים, והצלחת חיילינו וכוחות הביטחון, ולרפואת אמי מורתי, ברכה בת שמחה. אנחנו מתרגשות להציג את זיווה תייר, מאמנת ברוח התודעה החיובית, היהודית, בסיפור חיה מעורר השראה. מה שלומך, זיווה? בסדר, מאוד מתרגשת. פעם ראשונה שאני עושה את זה. אז שושי, איך היית רוצה לפתוח את הפרק? חשבתי על זה שהייתי רוצה בבקשה מהמאזינים, לפתוח בבקשה ככה להגיע לפרק בלב פתוח, ושהדברים שיוצאים מהלב ייכנסו אל הלב. אנחנו בתקופה של חבלי משיח, והבעיות והקשיים שהשם שולח לנו, זה בכדי שנעורר את השיח קודם כל, ושנזכה בעזרת השם לעבור את חבלי המשיח האלה וחבלי הלידה האלה שמתרגשים עלינו, ושנעבור את הצירים הללו באמת בהרבה רחמים, ושאנחנו יודעים שאנחנו בדרך לגאולה השלמה. זה הדרך. ותמיד ניצבת בפנינו, אתן יודעות, האפשרות, הבחירה, להיות או לחדול, או לסגת או להמריא, ולבחור או לברוח. בסופו של דבר אנחנו נמצאים בתוך איזושהי התרחשות עצומה, של מלחמה, חיילינו נמצאים בחזית ואנחנו בעורף, ונראה שזה מעין איזשהו אירוע מתמשך, שמוביל לרכבת הרים רגשית, של אין סוף תחושות ורגשות של פחד, שמחה, עצבות, שמשתנים מרגע לרגע. ואנחנו יוצאים פשוט גם לפעמים מכלל שליטה, וזה המקום באמת לבוא ולהתבונן ולגלות כל דודי דופק, והתחילי כי כל חדש מבקש ככה להתגלות מתוכנו, ולתת איזושהי הזדמנות בכל תחום לכולנו, שזה זמן שהוא מאוד מאתגר את כולנו, ולבוא ולפתוח ולגלות משהו בעצמנו, איך שמתוך החושך הזה, זיווה יצאת מאפלה לאורה, ברוך השם. את זיווה פגשתי בשיעור, והוקסמתי מהדרך שבה היא מובילה תהליכים עם אנשים מנקודת מבט, ייחודית ויהודית. אישה מיוחדת שנתנה לי השראה וזווית מבט ייחודית, חושבת בצורה יצירתית, ומעושה תהליכים מדהימים עם נשים, שזה הזמן וזה המקום לתת לך, לשתף אותנו בסיפור האישי שלך. ואיך זה התחיל המסע שלך, זיווה? וואו, האמת היא שהמסע התחיל מהרגע שנולדתי. נולדתי פג, והייתי מאוד קטנה, ונאלצו לבקר אותי בבית חולים במשך 3 חודשים, ועד שגדלתי ויצאתי מבית חולים. ואחר כך בעצם בכל הילדות עשיתי כמעט הכל. הייתי כמו בת והייתי כמו בן, שיחקתי כדורגל וכדורסל, התחרתי עם כולם, הייתי ספורטאית טובה, תלמידה טובה, אבל מילדה מאוד מאוד מופנמת ושקטה, שבעצם קולטת ורואה ומתבוננת בעולם, וחיה את חיי בשקט. המקום שהכי פרחתי בו זה עולם הספורט, זה כל מה שקשור לאתלטיקה קלה, פיצה לגובה, רוחק, היו מקפיצים אותי לתחרות, והייתי מביאה מדליות של זהב, וזה הכל בזכות זה שכל הזמן הייתי עם בנים, משחקת כדורגל בחוץ. אבל זה בעיקר, אני חושבת, בזכות אמי וסבתי, כיוון שבסופו של דבר אנחנו חיים בעץ הדורות, אני רואה את עצמי צאצאה של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, אני רואה את השורשים, אני רואה את עץ החיים,
והיה כעץ שתול על מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא יבול, וכל אשר יעשה יצליח. ומתוך השורשים האלה, אני זוכרת אותי בכיתה א', נבחרת לוועדת קישוט, וכותבת את כל הפלקטים היפים באותיות עבריות, אותיות של קודש. א', ב', ג', ד', ד', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', פ', צדיק, ק', ר', ש', ת'. וכל האותיות היו אותיות של תורה. ותמיד דאגתי לקוצו של יוד שיש שם, לצ'ופצ'יק שבקומקום, ואף פעם לא הבנתי למה. עד שהמסע בחיים הביא אותי מתוך כאב, מתוך עולי, לגעת במקומות שאפילו לא ידעתי שהם קיימים. לכאורה, בחורה רגילה, שחיה את החיים, נוסעת, רואה, מבלה, רוקדת, מכירה בחור מקסים, מתחתנת ומביאה ילדים לעולם. ופה התחיל השינוי. בלידה הראשונה, בהיותי בחדר לידה, בחוויה האלוקית, הנצחית, הפלאית הזו, להביא ילד לעולם, ליצור משהו שהוא מעל הטבע, שהוא פלאי. הוא פלאי. ולהחזיק יצור קטן, מדהים, בידיים, ולחבק, ולהרגיש את הרוח, וכאן בא הטוויסט. כאן הפסקתי לקפוץ מהרים, הפסקתי לעשות בנג'י, הפסקתי לקפוץ לבריכות, פשוט נהייתי בחורה עם יכולת אחריות אישית יותר גבוהה, עם מוסר טבעי, רוחני גבוה יותר, עם רצון לשנות את העולם, כדי שלילדה שלי יהיה עולם אחר, עולם חדש, עולם טוב יותר. ומפה באה התלבטות, למה העולם כל כך רע? למה יש בו כל כך רע? אני רואה את הטוב, אבל למה הכל קשה? לא הבנתי. והתחלתי לשאול שאלות, אבל לא היה לי זמן להתעסק בשאלות האלה, כיוון שלא אמרתי ג'ק רובינסון, ותכף באה ילדה השנייה. ואתה מתמודד עם משכנתה וחיים וריצות ולהביא ולעשות ולבשל ולהכין, ובסוף אני מגיעה בתור אימא צעירה עם הלשון בחוץ, למיטה בלילה. ואין זמן לרגע להתבונן, אין זמן לרגע לשאול שאלה. והחיים ממשיכים, והמים זורמים, ואנחנו מתפתחים, והאתגרים הולכים ובאים, ומכל דבר אתה צומח. אבל הצמיחה האמיתית, באה לי לפני 22 שנה. לכאורה לא היה חסר שום דבר. החיים היו טובים, הכל היה בסדר, אבל אני סבלתי מכאבי גב שהלכו ובאו, מפרצות דיסק, בלט ובקע. ובסוף הבנתי שכל מה שאני עושה ברפואה קונבנציונלית לא עוזר. אני ממשיכה להרגיש את הכאב, הוא מנהל אותי, הוא מנהל את החיים ואת הבית. ויום אחד, ממקום מאוד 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 רגשי וכואב, הגעתי למצב שנשכבתי למשך כ3 חודשים במיטה, מכאבי גב. והשקט הזה, הלבד הזה, שפתאום המסע, הייתי במרתון של חיים וריצות ועבודה ולעשות ולהביא ולהכין נפסק בשנייה. ולא הרגשתי את הדופק, לא הרגשתי את החיים, הרגשתי ניתוק פתאום מכל העולם, שהביא אותי הביתה, לחדר האישי שלי, למיטה האישית שלי, שמתי את הראש, ו3 חודשים כאבתי. כדורים לא עזרו, רופאים לא עזרו. ואחרי כחודשיים וחצי, הגיעה חברה שלי מארצות הברית. ואנחנו מדברות, ואנחנו מספרות, ואנחנו משתפות. ואז היא פתאום מוציאה מחט ענקית גדולה. ממש פחדתי, והיא אומרת לי, תשמעי, אני לומדת רפואה סינית. בארצות הברית,
וזה עוזר. אמרתי לה, אין מצב שזה נכנס לי לגוף. היא אומרת לי, תשמעי, זה רק נראה מפחיד, אבל זה עובד. וכמו ילדה קטנה, עצמתי עיניים, חיבקתי את עצמי, והיא דקרה. ואחרי הפחד הראשון, היא דקרה בעוד מחט, ועוד מחט, בכל מיני מקומות בגוף, בערוצים שבעצם פתחו את הצ'קרות שהיו חסומות. ומתוך המקום הזה הרגשתי פתאום איך אני מתחילה לנשום, יותר בכלילות, איך אני מזדקפת מ-180 מעלות ל-90 מעלות במיטה, איך הדיבור משתנה. ואז אמרתי, וואו, זה ממש מפחיד, זה פחד מהפחד, זה פחד של מוות, לנסות משהו כזה. בכלל, הייתי בכלל חיה בפחד, שהכאבי גב האלה משתקים אותי, מפרידים אותי מהחיים האמיתיים, וזה כמו סוג של מוות. כיוון שאתה חי בחיים כמו בחיים מגבילים, אתה הולך חי מת, אתה עושה את הכל, אתה מצטיין בזה ומצטיין בזה ועושה בזה ומצליח בזה, אממה, אתה לא מרגיש, אין שם לב, אין שם את ההשתוקקות האמיתית, ומתוך אותה דקירה, מתחילות אדוות בנפש ובגוף ובלב להיפתח, ואז פתאום בצ'יק היא מציעה, יש ספר מדהים שקוראים לו אנטומיה של הנפש של קרוליין מיס, אני מאוד מציעה לך לקרוא אותו. אתם לא תאמינו, שנה שלמה לקח לי לקרוא אותו. שנה שלמה שהמשכתי להיות בבית, בקונחייה שלי, משובללת, פנימה, פוחדת לבקש עזרה, פוחדת שמישהו יקשיב לי, שיגיד לי הכל בסדר. וזה ספר שפתח לי עולמות. קרוליין מיס מתארת שם בעצם דתות שונות, עולמות שונים, ופתאום אני נחשפת לתרשים של עץ החיים, של היהדות. והיא משווה את זה לדתות אחרות, ולאסכולות אחרות. ואני רואה את זה עץ החיים, ואני פתאום, העיניים נפתחות, הרדאר נחשף, הרצון להבין מה זה, מה זה העשר האלה, מה זה התרשים הזה של הארי הקדוש. פתאום אני מבינה שזה מהקבלה, ואני מבינה שזה יהודי, ואני מבינה שזה טהור, ושזה בקדושה. והספר הוא ספר של בחורה אמריקאית בכלל. ואז נשאלת השאלה, איזה עץ אני? האם אני עץ הדת או עץ החיים? איך אני חיה? האם אני חיה רק לחפש את החומר, לגעת בו, להשיג אותו, אם זה משכורת, אוכל, סטייק טוב ועסיסי, משכנתה, בית, ביגוד, לבושים, או שיש פה גם משהו מעבר. אז מי אני? האם אני יהודייה? למה נולדתי יהודייה? שאלתם את עצמכם פעם? למה נולדתם בכלל לעולם הזה? וזה שאלות שפתאום התחילו להעסיק אותי. למה באתי לפה? מה התפקיד שלי? מה אני עוד אמורה ללמוד פה? לפני שמישהו מעביר אותי לעולם הבא. לגן עדן אני מקווה. בעזרת השם, ברור. רציתי לשאול אותך, בעצם דרך הכאב, את בעצם מגלה שיש לך איזשהו שורש הרבה יותר עמוק, שהוא קשור בעץ החיים, כי נאמר שלכל שורש או איזשהו כאב גופני, יש איזשהו שורש רוחני. איזשהו משהו שבעצם אני צריך לבוא ולשחרר או לברר, לבדוק ולגלות מה הכאב הזה מספר לי, מה הוא אומר לי. מה בעצם גילית על עצמך? וואו, זה היה ממש מסע ארוך, והגילוי הוא לא היה כל כך מהיר, כמו שאנחנו מחזיקים שלט של הטלוויזיה ומזפזפים טק, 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 טק. זה לא עובד ככה בחיים. זה הביא אותי למסע של התבוננות פנימה, בלי לדעת שיש בכלל רוח. כלומר, ידעתי שהאדם נברא, כמו שכתוב בתורה, מעפר, והקדוש ברוך הוא הפיח רוח באדם, והרוח יצרה את האדם.
לב יא- טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. הלב הטהור, הוא צריך להיות טהור כדי שהרוח תיכנס בו. וכשהרוח נכנסת בו, אז הוא הופך להיות אדם שחי. השאלה איך הוא חי, האם הוא חי במטריקס? וזו אחת השאלות שנשאלה. האם אני עבד של היקום, של העולם, של התבניות, של האמונות, של הקיבעונות, מהילדות, מהנערות, ממה שהכניסו לי כל החיים? או שיש פה משהו אחר, רוח אחרת, ורוח אדוני מרחפת על פני המים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אדוני מרחפת על פני המים. ויאמר אדוני ויהי אור, ויהי אור. אני הייתי בתוהו ובוהו, אני הייתי בחושך, בכאב, בחומר, במרתון, במטריקס. ואז נחשפתי לקבוצת נשים עם מורה, מדריך, תקראו לזה איך שתרצו, שנקרא אהבת עולם. ושם במשך 3.5 שנים נשאלתי ושאלתי שאלות מורכבות. וכל פעם ששאלתי שאלות, הוא היה אומר לי, תעזבי את השכל, תעזבי את כל מה שאת מכירה, לכי למה שהלב אומר. ואני אומרת, אבל אני מדברת מהלב. הוא אומר לי, כן, אבל את לא מרגישה אותו. תחיי אותו, תרגישי אותו. ופה בא הרצון לשפר את איכות חיי. כל המסע התחיל כדי להיות אימא יותר טובה, שלא צריכה לרדת לרצפה כדי לחבק את הבת שלה, או שלתת לה אוכל, אלא להיות זקופה, יהודייה, זקופה, אימא ישרה, שיכולה לגדל באמת משפחה, להיות אישה טובה, בת טובה, אימא טובה, אחות טובה, בן אדם טוב, למה באתי? לגמרי, זה משהו שמחבר אותי למהות. המהות שלנו בעצם זה אימהות. בעצם זה שאני מקיימת בפשטות של הדברים. לגמרי, ואת לא מבינה שאתה לא מבין את זה, עד שאתה לא שם, ולך תסביר את זה לרווקות. לך תסביר את הרווקים ורווקות, שהתחתנו, שהביאו מהילדים, זה מצוות ברור בו מילאות הארץ, אבל זה עולם ומלואו. זה התיקון האמיתי שלנו, שמאלץ אותנו לצאת ממקומות הנוחות שלנו, ולצלול פנימה למעמקים, ולעשות שם איזשהו תיקון, התיקון של הנפש, של הייעוד שלנו, לשמו באנו לעולם, ואנחנו בכלל לא יודעים שהוא קיים. זה מתחיל בעצם מהזהות היהודית שלנו, דרך האימהות, ולהביא את המקום הזה, שאומרים שבעצם ברגע שתינוק מגיע, הוא עושה תינוק בהיפוך אותיות, זה תיקון. אנחנו עושים איזשהו תיקון, איזושהי התבוננות על המציאות, משהו חדש נפתח לנו גם בלב, זה עולם חדש של רגשות, של תחושות, של חוויות, זה עולם ומלואו. עולם ומלואו, בדיוק כמו שאמרת, ופתאום זה מעביר אותך מעץ הדעת לעץ החיים, כיוון שזה מאלץ אותך לטפל בילד מתוך מקום פנימי, מהנקודה שבלב שכולה אהבה. אין שם שום דבר אחר, חוץ מאהבה טהורה נקייה, כמו שהבריאה כבר הורידה אותה, כמו שהיא כבר קיימת. רק שזו רמה, או חוויה, או תחושה, או רגש עצום של אהבה, שהוא שונה בין אהבה של הורים לילדים, בין בת להוריה, בין אהבת גבר לאישה, בין אהבה בין חברות, זו אהבה אחרת. זו אהבה טהורה שנולדה בתוך עולם העשייה, מתוך מקום של זיווג, של איש ואישה, וכשיש שכינה, נוצר ילד טהור, נקי, זך, שמביא את הקול שלו, את האמירה שלו, את החיות שלו, את הנראות שלו,
את הווייב המיוחד לא לעולם הזה. בגלל זה, לכל אחד יש את הטביעת אצבע. כל אחד יש לה את הטביעת אצבע שלה, ואין אחד דומה לשני. ולכן אין כל אחד שדומה לשני. וכל אחד בא להגיד את קולו מהפנימיות שלו, מהחיים שלו. ולכן הבנתי פתאום שלכל אחד יש מקום. אין דבר כזה תחרות. הייתי ספורטאית, תמיד רציתי להגיע ראשונה, והגעתי. תמיד רציתי לעמוד בראש, והייתי. אבל הפעם הבנתי שזה לא אמור לבוא ולהיות מתוך תחרות. זה לא חייב להביא את המדליה. עצם זה שאתה הולך במסע, בחברות, בנאמנות, בזוגיות ובנישואים בנאמנות, בקשר בין אמא לילד בנאמנות, בנאמנות למקום העבודה, בנאמנות לרגע שקמת בבוקר ואתה אומר תודה לאל שבכלל קמתי ואני בריאה וחזקה, אז מתוך האמונה הזו בא האמון בדרך שמאפשר לנו משם לצמוח, גם שמאוד קשה וקשה, כן. ויש אתגרים. כן, אני מתחברת לבית, אומנם אני עוד לא אימא, ואתן פה... בעזרת השם, עוד אותו. כן, אבל אני חושבת שיש איזושהי, דיברת על אהבה בפן הזה של בין אימא לבנות, ואני חושבת זו אהבה שלא תלויה בדבר. ממש. ואני חושבת שדיברת גם על הצלחות בקריירה, ושהבנת את האני האמיתי שלך באמת, כשהגיעו ילדים לעולם אצלך, ואני חושבת אני חושבת שגם שאני מסתכלת על עצמי, ושהתחלתי לאהוב את עצמי אהבה שלא תלויה בדבר, לא תלויה בהישגים, לא תלויה עשיתי איזשהו תהליך עם עצמי, זה המקום שההצלחות הגיעו יותר בקלות, כי הייתי שלמה כל הזמן עם הדרך שלי, ואני מתחברת זה מאוד להרבה דברים שאמרת, ויש לי שאלה שמסקרנת אותי, כי אמרת שמתוך שחברה שלך באה ודקרה אותך מהמקום הזה, שהתחלת לרפא את הגוף, התחיל איזשהו תהליך. ובעצם אנחנו מדברות על מציאת העוצמות הפנימיות, ומעניין אותי איפה הפער הזה, בין זה שרגע הגוף התרפא, ואז התחלת להתעורר, או שבעצם זה קרה בשילוב? זה קרה בשילוב, וקרה במקביל, אבל עדיין חייתי בעולמות מקבילים, שאני קמה בבוקר, הולכת לעבודה, עושה מה שאני צריכה לעשות, אבל הלב עדיין לא היה שם. ובחיפוש, היה ממש לחפש את האמת. בשביל להגיע לאיכות חיים, זה לחפש את האמת, זה לנבור בפנים, כיוון שבחוץ אין כלום. העולם בחוץ הוא אשליה. וכדי להיכנס פנימה, הייתי צריכה המון המון אומץ. להתגבר על הפחדים, להתגבר על הפחד שבפחד שבפחד שבתוכי. ללמוד לבקש עזרה. ללמוד להרים טלפון ולפנות ולהגיד, וואלה, אני צריכה את הזמן הזה לעצמי. לבוא ולבעלי ולפנות איזה זמן. וההשתוקקות הזו למצוא את האמת, בעצם הביא אותי לחיפוש, אבל עדיין במשך 3.5 שנים של עבודה ושאלות, עדיין הלב נפתח. זה כמו בצל, שקליפה אחת יורדת ועוד אחת ועוד אחת, אבל התהליך היה מתוך המיינד וקצת מהלב. אבל אני רציתי את הלב. הבנתי שאני רוצה להיות בעץ החיים, אני הבנתי שאני רוצה להיות בעשר הספירות של הארי הקדוש, וידעתי, אני צריכה לגלות את זה לבד, וזה מפחיד. ואז ביום אחד, כשאני מחפשת את החיבור בין החומר לרוח, בין הטוב לרע, בין העבודה לבילויים, בין החיים פה ועכשיו, לדורות שלי אחורה, לאמא שלי, לסבתא שלי, לסבתא רבא שלי, כדי להבין בכלל איפה אני בעץ הדורות,
נחשפתי לשיטת טיפול שנקראת המסע של ברנדון בייס. ראיתי איך עושים את זה על בחורה אחרת. ובאותו רגע אמרתי, אני רוצה את זה. זה לב, זה רגש, זה הנגיעה בחיים. זה מאפשר לי לרגע, לשעה, שעתיים, להתנתק מהמיינד, לשים את הראש, את התבניות, את האמונות בצד, ולהיכנס עמוק, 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 פנימה. עם מינימום שיפוטיות וביקורתיות, אלא ממקום אמיתי, ולגעת בנקודה של המקור, בנקודה של הלב, שהיא כולה, בסופו של דבר, תורת ישראל. ואהבת ישראל. ואהבת ישראל, ואחדות ישראל, במיוחד בחודש שבט. ואנחנו פה בדיבור הזה, בשיח הזה, זורעים זרעים, שאם מישהו אחד ייקח מפה זרע אחד, וישקע אותו, וילך איתו, וירגיש אותו, וישקע אותו, ויזבל אותו, וינשום את הבלון של האומץ, בשביל לגעת בו פנימה, וזה יעשה לו משהו טוב, במקום שחשוך לו, שכואב לו, שקשה לו, שמאתגר אותו, דיינו. וואו, מרגשת. חזק. שושי, איך מוצאים את האמת? איך מוצאים את האמת? אנחנו בעצם כולנו מחפשים משהו, כל הזמן. לא משנה באיזה מקום, באיזה זמן, באיזה מקום אתה נמצא. אנחנו כל הזמן באיזשהו חיפוש פנימי. מרגיש לי שכשאתה מצליח לגעת בעצמך ולהיות במקום הזה של התבוננות, ולהיות מחובר ולנתק רגע את השכל ולשחרר את המקום הזה של, לא סתם נאמר, במקום שהשכל נגמר, שם מתחילה האמונה, ומתחיל להתחבר אל הלב, ולהיות יותר קשוב לעצמך, בפנימיות שלך, להבין מה בעצם באנו לעשות פה. מבחינתי זה קודם כל לראות ולגדול ולהבין מה זולת פה צריך, להתבונן ולראות איך אני מתחברת לכלל, או לפני שאני רואה את עצמי, דרך החיבור הזה, אני מרגישה שאהבת ישראל, אחדות ישראל, יש לנו חלק בשלם הכללי, זה כמו איזשהו פאזל, שכל פעם אנחנו משלים איזשהו חלק אחד בשני, וכשאני משלימה את החלק שלי, בחלק של מישהו אחר שאני ערבה לו, ומרגישה את הצורך להיות בשביל, גם אם לא תמיד זה הכי נוח, ואני יוצאת קצת מאזור הנוחות שלי, אז באיזשהו מקום אני גם מתחברת לכלל עם ישראל. ואני מאוד התחברתי לדרך שעשית, שהרגיש לי שזה איזשהו גילוי מאוד מאוד פנימי ועמוק, דרך כל הנקודות האלה, ככה הצלחת לחבר ולהביא את מי ואת מה שאת היום, ולצאת מתוך חושך וכאב מאוד מאוד גדול פיזי, ואומרים שהכאב בא בעצם, ברגע שאני נוגע בכאב, אני מתחילה איזשהו תהליך של ריפוי והחלמה, ואני מחברת את זה למקום הזה שאנחנו נמצאים בו בזמן הזה, במלחמה, ואנחנו מרגישים שאיזשהו צורך להחלים ולהלחים, ואותן מותיות, להלחים בינינו איזשהם חיבורים, קשרים, לעשות איזושהי עבודת תודעה, גם בחשיבה, כדי שנגיע לאחדות השלמה. ואיך בעצם את ממליצה כאילו להתחיל את זה? וואו, תשמעו, קודם כל, לחקור, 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 לעשות, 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 לשאול שאלות קשות, לשאול שאלות על הרגשות, על הלב, על החיים, לשאול למה נולדתי אותי, למה באתי לפה, מה המהות שלי, מה באמת משאלת הלב שלי, איפה ההשתוקקות האמיתית שבי, איפה היא? לא לוותר לעצמך, ולהתחיל מזה של להתבונן על החיים, אבל בצד הטוב שלו, לראות הטוב, מאוד קל לראות הרע,
מאוד קל לראות את הקושי ואת המלחמה, אבל לנסות לשפוט לכף זכות קודם את עצמי, לבקש מהמקום שבי סליחה ומחילה, אם אי פעם פגעתי בעצמי, אם אי פעם הולכתי את עצמי שולל, אם אי פעם חייתי במטריקס, בתוך כל השיעבוד של התבניות והאמונות המקבעות, ולא נתתי לעצמי לחיות את החופש האמיתי בו הגעתי. לחיות ולשאול שאלות. אין לאן לרוץ, הכל כבר קיים, כל השפע כאן. יש כבר את הכל והכל לידינו. ההתבוננות פנימה, העולם הפנימי, הוא בעצם ההקרנה לעולם החיצוני, כיוון שבחוץ יש רק מה שאני מקרינה. וכל השינוי רק יבוא ממני, בי, בתוכי, בעומק העומקים שבנשמה שלי. אם יש לנו רמה של נפש, רוח, נשמה, חיי ויחידה, בוא נקפוץ לרגע מרמת הנפש הבהמית, היומיומית, אל הרוח. קצת רוח לנגעת באמונה, במי אנחנו, מי הדורות שלנו, למה היינו 2000 שנות גלות, שנות גלות בגלות, למה עברנו שואות, למה באים תמיד לחלות אותנו. ומהמקום הזה של מי אני ומה אני, להיות בנוכחות, נוכחות של כאן ועכשיו, להרגיש את הטבע, להרגיש את הבריאה, לבחור את המילים שיוצאים לי מהפה, האם הם טובים או לא, באיזה תודעה אני בוחרת, חיובית או שלילית, האם אני בוחרת בתודעה טובה, והיא מטיבה איתי, אז בטח ובטח שהיא תשפיע על העולם, ועל התודעה הקולקטיבית, הקוסמית, הבינלאומית, של העולם הזה וכל העולמות למעלה, שמיים וארץ, אור וחושך, יום ולילה, למעלה, למטה, קטן וגדול, זה ירוץ, זה ירוץ, זה יהיה. הקטע הוא זה החיבור, החיבור קודם כל למה שהנשמה שלי באה לעשות כאן, בגלגול הזה, בתיקון הזה, ברגע זה, ולהקשיב, ואם אתה כבר מזמן את זה, תהפוך את הבורא לשותף שלך. קח אותו שותף, יד ביד. תבקש ממנו שיעזור לך להאיר את הדרך. תבקש ממנו שיהיה לך מליץ של יושר, שישלח לך את השליחים הנכונים לך, לא למישהו אחר. כיוון שמה ששלך שלך ומה ששלו שלו, וביחד אתם עולם שלם. אבל אם אתה תיגע בעצמך, בנשמה, הכל יזרום. אם תהיה טוב עם עצמך, ותסלח ותמחול עליך עצמך, על כל הדברים שקרו בעבר, ותבוא בלב נקי וטהור, ותקבל את עצמך כמו שהוא, השמיים הם הגבול. אתה תגיע לאין סוף, אתה תרגיש את האין סוף. לא יהיו מחיצות בין העולם הזה לעולם הבא. גיהנום וגן עדן יהיה אחד, הטוב והרע הוא אחד. אני ואתה זה אחד, כולנו זה אחד. אין נפרדות, אין שביתות, אין מחלוקות, אין מלחמות. באותו רגע יבוא השלום האמיתי, בתוכי יבוא השלום האמיתי בעולם. מדהים. יהיה טוב בי, יהיה טוב בעולם. וזה האחד, וזה לעם ישראל, כמו שנאמר. שמע ישראל, אדוני אלוהינו. אדוני, אחד. זה האחדות, אנחנו כולנו אחד. אין פה נפרדות באמת, אנחנו שלם, אנחנו כבר פלא, אנחנו כבר נצחיים, תבינו שאתם כבר טובים, תשתוקקו לממש את הפוטנציאל הגבוה שלכם, שלשמו באתם לעולם, בלי לפגוע באף אחד,
בלי לפגוע באף אחד, הכל בדרכי שלום, כיוון שכל נתיבותיה שלום, הכל, אני מאחלת לכולנו שנמלא את התיקון שלנו בעולם הזה, בקלות, בפשטות ובנועם, ולמען טובתנו העליונה ביותר. וכדי שזה יקרה, אנחנו חייבים לצאת ממקום הנוחות. אנחנו חייבים לשאול שאלות. אנחנו חייבים לעשות, כל הזמן לעשות, לעזוב את התקשורת ואת התשקורת ואת העיתונים ואת כל מה שמכניסים לנו לראש, ולחיות את החיים ביחד, לעזור אחד לשני, לבוא מאהבה הפנימית ולקיים ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. לתת את האהבה, להשפיע מהאור, לשמו בת לעולם. כן. ולעשות אותו שותף שלך. כן. וכמו שאומרים, לעשות דירה בתחתונים, ולחבר בין שמיים לארץ. וזה כוח התפילה. וזה הכוח להרגיש. וזה הכוח ליישם את מה שבאנו לעולם. זו ההשתוקקות, זו האמת שבלב, חיפשתי אותה, וברגע שאתה מגיע לנקודה האמיתית שלך בעולם, האור שלך, אתה משפיע. איך? תבקש את הסימנים, והשליחים מגיעים, בדיוק כמו שאתן הגעתן. זה ממש גם מחבר אותי לפרשת השבוע, שמות שהיה לנו השבת, כמו שנאמר בפרשה, ואלה בני ישראל שירדו, היורדים מצרימה. ורבי נחמן אומר שזה סופי תיבות תהילים, מילת תהילים. זה רמז וסוד לפתיחת שערי שמיים בכוח התפילה. יש לזה כוח עצום לעורר 5 שמיים, וזה הזמן לעורר על עם ישראל ועל כל העולם כולו. ורבי נחמן אומר שבכל עת צרה וצוקה, זה הזמן לפתוח את התהילים ולהתפלל מעומק הלב, כמו שהדברים שלך נאמרים ככה, מעומקא דליבא. והקדוש ברוך הוא קרוב לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת. לכל אשר יקראו באמת. כך ריגשת אותי בדיבור הפנימי והענקי והיפה הזה, ככה שהוא מחובר לאמת, שבאמת נחווה את זה, את פשוט נתת פה המון כלים, והייתי רוצה ככה שתסיימי ככה את הדברים בנקודות האלה שאת נתת פה, כי זה יצא לך ככה מעומק הלב. קודם כל אני מאוד אשמח שכל אחד, שאם נזרע בו איזשהו זרע, או משהו שמתאים לו עכשיו ברגע זה, ייקח להמשך החיים, שיהיו בנוכחות ויתבונן בזה, ויראה איפה זה נוגע בו, באיזה מעגלים. ומה שאני ממליצה, זה, ומאחלת לכולנו שיהיה לנו אומץ, להיכנס פנימה, להיחשף, לחשוף את הפנימיות שבנו, להרגיש, לבחור להרגיש, לא לברוח מהדברים. זה בדיוק היפוך של אותיות, בחירה ובריחה. להפוך את זה לטוב ולבחור, לעשות ולהרגיש. להפוך את הבורא לשותף שלנו, להתייעצות, להתבודדות, לשיח פשוט מלב אל לב. ולבוא ככלי ריק, בלי אג'נדות, בלי מטרות. כדי להגיע למקור, צריך לבוא כלי ריק, אפילו בלי טיפת מים אחת, כדי לאפשר להיפתח. תסלחו לעצמכם, ואז תסלחו לאחרים. תאהבו את עצמכם, ואז תוכלו לאהוב אחרים. תהיו בשמחה עם מי שאתם ומה שאתם, והעולם ישמח איתכם. תהיו עם לב פתוח, ובעזרת השם,
אני מאחלת לכם שתחיו את עצמכם, מעצמותכם, משורש נשמתכם, ותעשו הכל מתוך כוונת הלב, כיוון שהלב והאמת שבלב אף פעם לא טועה, הוא מדויק. כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, תמתי, כל דודי דופק. תחיו את החיים שלכם. תודה רבה. מהממת, וואו. היה מרגש. אני רוצה, שושי, משפט לסיום על חודש שבט, של חגי אילנות, על צמיחה. ממש משפט שניים לסיום. שנזכה בעזרת השם, שבכוח החודש הזה להשפיע על הפנימיות של הלב, ולהתפתח ולגדול, כמו צמח בעצם שאנחנו משקיעים בו, עקביים, עוקבים אחריו, ונותנים לו ככה את כל הלב, מכניסים את כל האהבה שלנו, אנחנו בעזרת השם נזכה שנקטוף את כל הפירות שלנו, בנחת, בשמחה, בקדושה. זה קורה אמנם לאט, אבל זה קורה. בסוף אתה נפתח, מגלה את האור של עצמך, ומשפיע את האור הזה על עם ישראל. אז שנזכה בעזרת השם להרבה אחדות, להרבה אהבת חינם, שהאור של כוח וחודש שבט ישפיע על כולנו, בצמיחה והתחדשות, ושנגלה את האור הפנימי שלנו. וואו. אמן. אמן. תודה רבה על הפרק הזה, זיווה יקרה, תודה רבה. תודה לכם. זה הרגעה שלנו. שושי, תודה רבה. תודה לך, נועה. תודה לך, נועה, זו הזדמנות מרעננת, ככה באמצע החיים. לגמרי, תודה לכן, היה ממש פרק מהמם. נגיד שוב שאנחנו מקדישים את הפרק להצלחת עם ישראל במלחמה, ולאחדות עם ישראל, ולרפואת ממורתי, ברכה וצמחה. ושנדע ימים טובים, באמת שנמצא ככה את הכוחות הפנימיים ואת האור הפנימי הזה שדיברנו עליו הרבה בפרק הזה. אז תודה לכן. שלא נשכח, עם ישראל חי, עם ישראל חי. תודה רבה, אנחנו היינו פודקאסט חשיבה חיובית יהודית, ניפגש בפרק הבא בעזרת השם. תודה. פודקאסט חשיבה חיובית יהודית.